אני רוצה לספר לכם על מטפל מקסים שאני מטפל אצלו כבר הרבה זמן. הגעתי אליו אחרי שבאמת הייתי אצל מספר מטפלים אחרים ולא ראיתי תוצאות. אני מדבר על כאבים בצוואר, כאבים שהם מנטרלים אותי, שהם באמת מגיעים לעוצמות כאב גדולות, חוסר תנועה של הצוואר. הצוואר אצלי הוא בעייתי, ואין הרבה מטפלים שיכולים ממש לעשות עבודה טובה בתחום הזה. ופה עם עודד מצאתי את המקום הנכון, אין לו תחליף מבחינתי. הצוואר כל פעם אחרי מספר טיפולי חוזר לחלוטין לנורמה, הוא עושה את זה בצורה נהדרת, הוא משלב שיטות, עושות רוח, ומחטים. יש לו באמת מספר טכניקות מאוד אפקטיביות שהשילוב ביניהם נותן לי מענה מצוין.